הוא צריך לנקות. לא. הוא כולל את כל החמץ במכירה, ונגמר הנושא. כמו אדם ששם את החמץ שלו בארון, הוא מוכר את כל החמץ שבארון, הוא לא צריך לבדוק. או אדם שיש לו מזווה, מוכר כל החמץ שבמזווה, הוא לא צריך לנקות ולבדוק. הוא הדין ארון, הוא הדין מזווה, הוא הדין בית שלו. כמובן, אז הוא לא יכול להשאיל את הדירה שלו למישהו. השאלה האם הוא יכול להיכנס לדירה, לקחת משהו שהוא שכח, איזה נייר. כן, אבל הבית הוא לא שלו, הוא של הגוי. הוא מתנה מראש עם הגוי שהוא לא משתמש בבית או בארון, אבל לא יכול לקחת משם משהו. קושיה. איך אפשר למכור פירורי חמץ? הרי מי, איזה גוי יקנה פירורי חמץ? אז זה לא חל. שוב א', פירורי חמץ פחות מכזית 29 סמק לא חייבים לבאר, אלא אם כן יש חשש שיפול באוכל, אבל פה אין חשש. דבר שני, אם אני מוכר לגוי את כל החמץ, אני גם מוכר את הפירורים. למכור פירורים לבד זה נראה הרמה, אבל למכור חמץ עם פירורים או מפעל שלם של עוגות עם פירורים, אין בעיה. קושיה, אז איך הוא מקיים מצוות בדיקת חמץ? תשובה, אם הוא שם ערב י"ד, הוא משאיר חדר אחד קטן, כל חדר הכניסה, הוא עושה שם בדיקת חמץ וניקוי חמץ חמש דקות. ואם הוא נוסע לפני כן, אז הוא עושה במקום שהוא מתארח. אם כן, מכאן דין חמץ. אמרנו שפירורים פחות מכזית אפשר, לא צריך לבדוק. וכיוון שהסיכוי, הסיכון שיהיו פירורים יותר מכזית 29 סמ"ק, כלומר קופסת גפרורים הוא נמוך, לא חייבים לבדוק. אלא אם כן הוא רגיל להסתובב בדירה עם עוגיות וסנדוויצ'ים, או שיש לו ילדים שלא שואלים שאלות, אז הוא חייב לבדוק. אגב, מסיבה זו מניחים מה שמניחים פתיתים לפני בדיקת חמץ, כי אולי הוא לא ימצא כלום, אז זה ברכה לבטלה. לא, הברכה אינה על מציאת חמץ, אלא על בדיקת חמץ וביור חמץ. על כל פנים, שמים פתיתים פחות מכזית, שאם משום מה הוא שכח איפה הוא שם פתית או נעלם, הוא לא עובר על בל יראה, הוא בל ימצא. איפה חייבים לבדוק חמץ?
במקום שיש סיכון שיש חמץ. למשל, לא חייבים לבדוק מעל הפלורסנט, אין שם חמץ. מאחורי הספרים אין שם חמץ. אלא אם כן יש ילד שמשום מה דוחף שם. אמא שלו אומרת לו, תאכל כבר, נו תאכל את הלחם של... אף אחד לא רואה, דוחף מאחור. אם לא, לא צריך. בתוך הספרים, זו שאלה. אם הוא שם, אם הוא לא שם ספרים על השולחן, הוא לא חייב לבדוק. אם הוא שם ספרים על השולחן, הוא חייב לבדוק היטב דף דף. כי אפילו יש פירור, אפילו יבש, והוא נופל בתוך האוכל, חמץ אפילו אחד באלף לא בטל. ולכן, יש צדיקים שלא שמים ספר על השולחן כל השנה. או שמים על השולחן רק ספר אחד. וספר אחד, או בודקים, או שמים בצד. או הפוך, בפסח לא יוריד אף ספר על השולחן. אלא יקנה ספר מיוחד ללמוד בו בפסח על השולחן. אלה ששמים ספרים על המרפסת למען תעלעל בהן הרוח, זה לא מועיל, זה לא פותח כל הפרחים, כל הפירורים. חמץ בפינות הבית, או תחת הארון, או תחת המקרר, או תחת המדיח, או תחת התנור, אין צורך לבדוק. א', אינם כזית, ב', נפסלו לאכילה, ג', קבורים. מי שיש לו חצר, יש אבנים, והחמץ שם לא נגיש, הוא קבור. והוא הדין באוטו. אדם יש לו אוטו, יהיה חמץ למטרויה וזה, משהו מגיע עם היד, מגיע. הוא לא חייב משוב אבק. מגיע, מגיע, לא מגיע, לא מגיע. הוא לא חייב לפתוח עם אברג. שום דבר לא חייב לפחוק עם אברג. זה קבור שם, זה לא היה ולא נברא. כן, רגע, אבל ניתן לו להתקדם. כי אולי השאלות יהיו אחר כך. עכשיו, הזכרנו את הילדים. מי שיש לו ילדים, אנא לא לשגע את הילדים. להכריח אותם לנקות במכות רצח, או לשבת בשקט בבית, או כשהוא אוכל, לעמוד בלי לזוז, כמו במסדר של אמו הרסארית. וכן האבא, אסור לזוז, אסור להתקדם, אסור לצאת, אסור כלום. זה לא קשור לנושא. צריך, זה הזדמנות חופש, לטייל עם הילדים, שהאמא תטייל עם חברות, יגיעו לליל הסדר נינוחים, נכין עם הילדים שאלות, וכולו וכולו. אמנם מותר לנקות הכל, אבל זה לא קשור לפסח. זה, קוראים לזה ניקוי אביב, אפשר מתי שרוצים. לא קשור לפסח, וכמו שאמרו היקים בגרמניה, שאפשר לסמוך עליהם, שהכל היה מצורצח ונקי, חומץ, שמוץ, איסט, דוח, ניש, חומץ. שמוץ, לכלוך, איסט, הוא דוח, בכל זאת, נישט, לא, חומץ. שמוץ, אין נגד שמוץ, אין שם שמוץ, הכל נקי. אבל שמוץ, איסט, דוח, ניש, חומץ. אסור לנקות את הבית מן השמוץ, אבל זה לא חמץ. בגדי ילדים זה בעיה.
הם שמים ביסקוויטים בכיסים, סנדוויצ'ים בכיסים. זה גם לא מועיל לחבס. כי אם יש ביסקוויט בכיס, הוא מתכבס ועדיין ראוי לאכילה. אז מה עושים? צריך לבדוק את הכיסים, אבל זה עבודת פרך. רק כיסים של בגדים שילבשו בשבעת הימים האלה. הבגדים האחרים, תשאיר בארון, סגור את הארון ותמכור את כל החמץ. האם... רגע, קודם נגמור. האם צעצועי ילדים צריך לנקות? מדי צריך לנקות. אבל זה יכול לקחת חודשים. לוקחים את כל הצעצועים, שמים בקרטון, סוגרים את הקרטון ונגמר. אז איך ישחקו? קנה להם שלושה צעצועים לפסח וישחקו איתם. ואם זה בארון מדפים, תדביק על המדפים נייר לא שקוף. כי אז הם רואים, לא בגלל לא ייראה, אלא בגלל שהם ירצו לקחת וכו'. ריהוט. ארון אמבטיה, יכול להיות שיש בפנים חמץ. יכול להיות שלא. משחת שיניים זה לא חמץ. א', כי זה לא אוכל. ב', כי לא שמים בפנים חמץ. ג', גם אם אתה אוכל, זה לא דרך אכילה. אבל יש מחמירים, משחת שיניים, משחת שפתיים כנ"ל. א', אין שם חמץ. גם אם יש חמץ, לא אוכלים. וגם אם אוכלים, זה לא דרך אכילה. אבל יש מחמירים ומכשירים שונים מהמילה נחיתה, בסמים, מאלכוהול חיטה. בושם אלכוהול חיטה, אם אפשר לשתות את זה, זה חמץ. ברוסיר, שותים בסמים, כי איפה שאין אלכוהול, שותים בסמים, זה אלכוהול, אלכוהול עם ריח. אז מה עושים עם הארון שם? שמים מדבקה ומוכרים. גמרנו. ספה. צריך לנקות בין הכריות, או להוציא את כל הכריות, ואז מוצאים שם מציאות מעניינות שאיבדו כל השנה. גמרנו עם הבית. כל זה לוקח מקסימום יום אחד, או ארבע שעות. חדר אוכל, אותו כנ"ל. הרי לא אוכלים על הרצפה, ולא על הקירות, אלא רק על השולחן, וגם לא על הכיסאות. כיסאות, טוב, נו, נדבק כיסא, ילד בבית זורק דייסה על הכיסא. סמרטוט רטובה, מנקים כל כיסא שתי דקות. שולחן, זה ודאי צריך להכשיר לפסח. שתי שיטות. או שופכים מים רותחים. לא חייבים קומקום שמחובר לחשמל. כי מה שהחמץ שנופל על השולחן, לא שמים שם ציר רותח עם חמץ מלמטה. אלא זה נשפח וכו'. או מכסים. עם, איך קוראים לזה, שעוונית, ועוד מפה יפה, ועוד ניילון, ועוד מפה, ועוד וגם זה, ואז זה מכוסה. אז לא צריך לנקות כלום. את הרגליים, אם זה. גמרנו עם השולחן. כיסא תינוק, זה צריך לנקות היטב היטב. עירוי רותחים, אם הוא מפלסטיק. אם זה מבד, זה סיבוך. עירוי רותחים וניגוב. גמרנו עם חדר אוכל, שעתיים. מטבח, זה יכול לקחת יומיים. עכשיו, כמובן, במטבח אפילו פירור קטן. אפילו פירור קטן יבש, כי אם הוא נופל לתוך אוכל, הוא לא בטל אפילו באלף. מדיח כלים, אל תנקה, תשים מדבקה. זה מסובך. יש שם גומיות, יש שם חיבורים. זה מסובך לנקות. בפסח, שבע ימים. יום אחד אסור, יום שני אסור,
שבת אסור. נשאר 4 ימים. תשטוף כלים ביד, לא יקרה כלום. או תקנה כלים חד פעמיים. גם אנשים עשירים קונים כלים חד פעמיים עם ציורים של מלכת צרפת. זה בסדר. גמרנו עם המדיח כלים. תנור אפייה, אל תנקה. מדבקה ונגמר. כל התכולה תמכור. לנקות תנור אפייה, זה קשה. אז איך אני יופה בפסח? קנה לך תנור, טוסטר אופן ב-200 שקל, מתוך כשאתה חי 60 שנה, זה יוצא 3 שקלים לשנה, זה סוף העולם. ומתי חי עוד 80 שנה, עוד יותר סוף. כדאי לחיות הרבה, כדי להוריד עלויות. נו באמת. ברזלים. צריך ליבון חמור, שזה סיפור. צריך בשביל זה ברנר, כמו ברנמונות הצבאית, שהחייל הוא לא קרבי. וכשהוא מחזיק ברנר ושורף, הוא מרגיש קרבי, הוא צודק. על כל פנים, תכסה בנייר אלומיניום, המכונה נייר כסף. כדכתיב, הכסף יענה את הכל. לא דק מדי, אחרת הוא נקרע. לא עבה מדי, אחרת הוא לא נשלט. מה עם המבערים? שום דבר. הם שורפים את עצמם כל הזמן. מה עם הצלחת התחתית שנופל שם אוכל? על פי רוב, לא מרימים. אבל אם אתה רוצה, נייר כסף. כפתורים, לנקות היטב ומספיק. מקרר, צריך לנקות היטב. להפשיר ולנקות. לפעמים יש בפריזר רשת ולמטה חמץ. אז מה אתה, אמרנו, לא מברג. לא כתוב בגמרא מברג. אלא, הוא קבור. הוא תשים על זה ניילון. צריך לנקות היטב. אגב, חמץ, גמור, נוהגים לא למכור. אלא אם כן הוא יקר. מה זה יקר? תלוי בבן אדם. למשל, אדם עני, יש לו 250 בקושי אוכל, המכונה אברך, יכול להיות שזה יקר. עוטף, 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 עוטף חמץ, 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 שם בסוף הפריזר, בסוף המקרר, מכסה שלא יגיע. דבר שהוא ספק חמץ, אולי חמץ, כל מיני דברים כוללים במחירה. מה ודאי חמץ? חיטה. לא, היא לא ודאי חמץ. אולי החמיצה. שיבולת שועל. כן. שיבולת שועל היא מטופלת במים. ודאי חמץ. פתיתי מרק? ודאי חמץ. מה יש עוד ודאי חמץ? עוגה, כן. כמובן... פסטה. מה? פסטה. פסטה, יטריות, ודאי חמץ. מה? בגלל איזה עוגות. ודאי חמץ, לחם חמץ. מצות מלפני שנה, אם הן היו ארוזות, מותר לאכול. אבקת חמץ, אבקת מצה, ארוזה, אפשר. אם לא, זה ספק, אפשר למכור. מי שיש לו הרבה חמץ, והוא עני, אז או שימכור, או שיזרוק, או שייתן לארגונים שאוספים חמץ בשביל עניים לפני פסח, והם שמים במחסן ענק, להם ודאי מותר למכור, כי זה יקר מאוד, זה הרבה, ואחר כך הם מחלקים. כגון, מי שיש לו חמץ, מביא לאיזה חדר, איפה שינה בגמח, ואחרי פסח, אני לוקח את הכל, מביא למכינה. כי הם אוהבים לבשל בעצמם. מצווה לבשל. מה עוד אמרנו? מקרר, ארונות מזון,
אל תנקה. מדביקה, מחירה. ארון כלים. אם זה רק כלים חמץ, מדביקה. אם לא, אבל אולי יש חמץ, אין חמץ. ואם יש, יש פירורים. פירורים כבר דיברנו. אולי הכלי לא נקי, הכלי נקי. ואם הוא נקי, פחות מכזית. לכלור פחות מכזית. אגב, לפעמים יותר קל לצבוע מאשר לנקות. למשל, הברזלים שעל הקיריים, קודם אמרתי נייח כסף, אפשר גם צבע כסף. זה כזה יצירתי. אפשר. זה מכסה. מיקרוגל, ניקוי, הרתחת מים חצי שעה, שימוש בכלי סגור. קרטון סגור, לא חייב סגור, הרמטי, סגור. שייש, אפשר לחסות בנייר כסף, לא דק מדי, לא עבה מדי, הסברנו למה, או לשפוך מים רותחים מקומקום שלא פסקה רתיחתו ומחובר לחשמל. רק כשנגמרים המים, שר מים להוציא את התקע, אחרי את הקומקום יסרב. נוהגים שיהיו שניים, אחד שופר, אחד מחזיק תקע. ויד הוא מוציא. כי בשייש, השייש נאסר הרבה פעמים, לא רק על ידי חמץ שנשפך, אלא על ידי חמץ שנמצא תחת כלי ראשון. צריך, כמו שאמרנו. אם יש חורים בשייש, אקונומיקה. רגע, קודם נגמור. כיור, כנל. קערה, אבל עם חור, ריקון חזק, שלא יעשה... או באוויר, או כנל, רותח. אגב, יש כולה לגבי השייש וכיור, שזה לא כלי בישול, לא מבשלים שם, זה לכלוך. הלאה. רגע, נגמור, נגמור. לא, נגמור, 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 נגמור. טוסטר, אין מה לעשות. גם אף אחד לא עושה טוסטים ממצה, אלא אם כן הוא אוכל מצה רכה. האם מותר לאשכנזי שליטה לאכול מצה רכה? כן, למה לא? יש מוכיחים שפעם כל המצות היו רכות. כי הרי פסח, כי הרי... כורך. מה זה כורך? עוטף. תנסה לכרוך עם מצה קשה. וכן פעם, המצות היו רכות. לכן גם מותר לאשכנזים לאכול מצות רכות שנמכרות למטר רץ. אין בעיה. על מה דיברנו? טוסטר, נהיה. מיקסר, מערבלים, קערה, לגעיל. את השאר, לעטוף בניילון, אבל בלי לסתום פתחי עברור. הכשרת כלים, עבודה רבה. עדיף לקנות. כמה זה כבר עולה? מחולק ל-90 שנה שאתה עוד חי. הם ברושים. תקנה כלים, גמרנו. גם צלחות, גם כוסות, גם... אומנם כלי נרוסטה זה יקר. אני לא יודע אם עדיין אפשר לקנות קנה אלומיניום. זה זיל הזול. אמנם אנשי מדע אומרים, אלומיניום, אלומיניום, זה רעל. בסדר, שבעה ימים זה לא רעל. וגם קדושת החג, מגינה. יש רק בעיה אחת, שאלומיניום לא יודע את זה. אבל פה זה מזכיר לי שאלה, שיש שאלות שאני אוהב. אחת תלפן, עורב נכנס לבית. מה זה אומר? תשובה א', זה לא אומר כלום. תשובה ב', אמר הרב קניבסקי, זה אומר
שתסגור את החלון. אני אוהב שאלות כאלה, במיוחד את התשובה השנייה. טוב, רכב, אם כן כלים, להתחיל, להכשיר, עבודה קשה. חומרות, כל המחמיר, תבוא לברכה. אבל לא חייבים להחמיר. אבל כמובן לא להחמיר על אחרים. לא להחמיר על אשתו ועל הילדים וכל הבית. מתח עצום, צועקים אחד על השני, מעליבים אחד את השני. לא. וניקיתם במים ובססון, ממעייני הישועה, ולא ללחץ. סיכום, הבית שעה, מטבח שעה, חדר אוכל שעה, מטבח שעתיים, חצי יום. חצי יום זה מספיק. הרמה פוסק. כל אדם צריך לכבד חדריו, לטטא, קודם בדיקה. לא מתרגש הרבה. לפני הבדיקה תטטא. אם לא, זה משנה ברורה. והמנהג לכבד כל הבית וחדרים ביום י' ג' כדי שיוכל לעשות הבדיקה בתחילת ילול ד'. כלומר, ניקוי יום אחד, הוא מזכיר. אני אמרתי חצי יום, כי אפשר לקנות כלים, ושם היו עשירים, ואפשר לנקות את זה. סיכום, ילד אינו חמץ, ואישה אינה קורבן פסח. חמץ, לכלוך אינו חמץ, ובכל זאת לא חמץ. שמוץ, איש דוח נישט חומץ. טוב, מי שרצה לשאול שאלות? נגמור, כן, יש לו שאלה. לגבי הספר. ספר. אפשר לבדוק רק את הדפים שאתה השתמשת, או שאתה הולך להשתמש בפסח? לא. לא, רק הדפים שהשתמשת זה בסדר. אבל שעומד להשתמש, לא, כי זה יכול ליפול. תקנה לך ספר אחד לפסח, מסכת קידושין. ואם אני אגמור מסכת קידושין, עם כל הראשונים, זה בעיה. לפעמים בחיים יש בעיות. כן. לגבי הספר, כל החשש הזה שיפול באוכל, אז יכולים ללמוד בצד? יכולים ללמוד בצד. יש אנשים פותחים ספר, יש פירור, אוהבים לאכול את הפירור. כי בל תשחי. בסדר, אם הוא כזה, אז לא. אבל באמת אם לא לומד ליד האוכל? אם הוא לא לומד, אין שום בעיה. לא חייבים לבדוק את הספרים. כן. למה הכביסה לא פוסלת לכלו את החמץ בכיסים למאכל כלב? בגלל ששאלת, אתה תיקח ביסקוויט או לחם, תשים בכיס של הילד, לא של הילד, של הבגד, תחפש את הבגד, ואחר כך תחזור. ככה משתיקים אנשים. כמעט אמרתי את הילד, כי יש אדם שאמר שהוא חיבס מכנסיים, האם לברך הגומל? למה? ראיתי מה שקרה למכנסיים, מזל שיצאתי מהם לפני כן. צריך לברך הגומל. כן, אז הקיצור, אבקת הכביסה היא לא תמיד מספיקה לפסול עם זה חתיכה. וילד הרבה פעמים, עוד שאלות? כן. לגבי ספר, גם אם אחד עם הספר, כנראה שאין בו כזית. אבל אם פירור שנופל בתוך האוכל, אפילו באלף לא בטל. אלא אתה יכול ללמוד, כמו שהוא שאל, לא בסולחן, בחדר, בבית המדרש, איפה שאתה רוצה. אבל לא ברוך. פירור נופל. לכן, לנקות מטבח זה חמור. אסור שישאר פירור אחד. ולנקות סולחן בחדר אוכל. אבל כל מקום שעלו ליפול פירור, אפילו, האם מותר לשתות מים מהברז? כי בכנרת יש שזורקים לחם, כופרים, אפיקורסים,
שמאלנים. יד לאח... לא יד לאחים. אחים לנשק. מה יש עוד? נושרים. לצלם. חזבש? לא, חזבשים. שווים בשאלה. שבוש? לא, לא שבוש. איך אומרים שווים בשאלה? דטלשים. כל האלה שמחריבים את כלל ישראל, לא הולכים לצבא, לא מרוויחים כסף, שום דבר, הם עלולים לזרוק שם לחם. תשובה, בטל באלף. נגמר הנושא. כמה כבר יזרקו? בטל באלף. ב' מים זורמים, כמו במוביל וכולו, זה דין אחר. אבל יש שמחמירים להכין מים לכל הפסח. האם הברז הוא חמץ? כי לפעמים הברז נוגע בדייסה וכולו. לשפור מים רותחים על הברז. לא, כל הצנרת והדוד וכל מערכת המים של כל מדינת ישראל בגלל ברז אחד. אנא לא לשים לנו ברז. על כל פנים, זה, כל זה בטל באלף. ואם אני שופר מים רותחים בדייסה, אין ניצוק חוזר, ניצוק מחבר, אבל לא ניצוק חוזר. בעבודה זרה כן. עבודה זרה? לא עבודה זרה? לא, במטה עבודה זרה, למעלה לא, שופר, הופ. אבל בדברים אחרים, כמו חמץ או טרף או משהו, אנחנו לא אומרים שהניצוק חוזר, עושר. לכן מספיק לנקות את אהב את הברז. כן. רק הזכיר איזו שיטה קצת מסובכת להכשיר את השיש. עם הקומקום וזה, שתי קרה וזה. יש שיטה יותר קרה, בטח הרב מכיר את זה גם כן. אני חושב יש קומקומים שרק אפשר להשיג אצל ערבים. קומקום ש? שכנראה רק אפשר להשיג אצל ערבים, שהוא כזה קומקום פלסטיק, אבל יש לו שני מגעים למטה בכבל חשמלי. כן. והחום נוצר על ידי שממלאים את זה עם מים, ואז החשמל עובר מפלטינה לפלטינה. כן. זה רוצה את החום, אז מים רותחים, אבל ברגע ששופרים את כל המים, אז אין זרם, אין חום. נו, אבל זה דיברנו. כל הקומקומים הם כאלה בימינו. לא. הקומקומי יש להם גוף חימום. לא. אה, כן. הגוף חימום חם, ואם אין שם מים הוא נצרף. בגלל זה צריך להיזהר ששופרים מקומקום כזה, שלא מגלים... יש גוף חימום בקומקום. נו. אצל ערבים אין גוף חימום בקומקום? זה מה שאני אומר. החום נוצר על ידי שהמים מחברים בין שתי הפלטינות. אבל כשאתה מנתק... אני לא צריך לנתק, ואין מים שם, אין זרם. אין זרם, אין זרם. זה מאוד קרקטי בשביל לשפוך, כי לא צריך להשגיח על הגוף חימום, שזה קומקום רגיל. אם לא שמים לב, הוא נזרף, אפשר לזרוק את כל הקומקום. הוא לא מקשקש בקומקום. כמו שאומרים יידיש, הקנוף מצ'ייניק. מקשקש בקומקום. אפשר. אוכל של כלוב של טוקים וזה, שיש האוכל שלהם שיבולים וזה. בעל חיים חייב, אי אפשר שיהיה חמץ, כי חמץ אסור בהנאה. וגם אסור בירזה ובלמצא. כלומר, הטוקים וכלבים וכל מיני, הם צריכים קשר. אז בחנויות של בעלי חיים עם אוכל, יש להם עם קשר. ומעשה ששאלו אותי מהרבנות הצבאית. יש כלבי עוקץ, והמפעל שמייצר אוכל לא חמץ נסגר. תקנו מפעלים אחרים. לא. כל המפעלים זה חמץ. זה המפעל היחיד שהוא לא חמץ, והוא נסגר. אמרתי, נראה עם אוכל אחר. אתה לא מבין כלום בכלבים. הכלב חייב לקבל בדיוק אותו אוכל.
אחרי זה משבש לו מערכת העיכול. אמר, תבירו לי את הדף, איך מכינים את האוכל הזה. קראתי, זה נכון, מבשלים חמץ, אבל פחות מ-18 דקות, המכונה חי מינוטן. ולכן, זה לא חמץ. אמרתי, אפשר להשתמש. חשבתי, תבוא משלחת כלבים עם פרחים, להודות לי. לך תעשה טובה לשם שמיים, לכלבים, וזה, תצפה אחר כך, וזה, כן, סיפורי צבא, חיים מינוטן. הרב מקודם אמר שלגבי משחת שיניים וזה לשפתיים, שגם אם יש בזה חמץ אפשר כי לא אוכלים, אבל חמץ אסור בהנאה, נהנים פשוט השפתיים, תחת שיניים. כיוון שזה לא אוכל, זה לא חמץ, זה נפסל לאכילת כלב. אף על פי שאחד שאל את הרב סולובייצ'יק, הגריד, מה עם דין משחת שיניים? אמר, זה נפסל לאכילת כלב. הוא אומר שמשחת שיניים שלי נפלה על הרצפה, והכלב ליקק, אמר לו הרב סולובייצ'יק, אתה מאמין לכלב שלך או לי? טוב. כל זה כתוב בדפים, לא יודע איפה משיגים אותם, אפשר להשיג. אגב, הרבה נשים אמרו שאחרי שקראו כל הדפים האלה, זה לא הזיז אותם, מנקות אותו דבר. אבל הלחץ ירד. גם זה מצווה גדולה. מי שירצה, תבקש מהרב מרדכי ציון, זה נקרא מה לנקות לפסח. כתבתי לפני 20 שנה, אבל זה 30 שנה. זה גם בספר. מה? זה גם בספר, זה בזמנים. איזה ספר? על פסח, זה בזמנים. ישראל בזמנים, זה בפנים? אז זה בפנים, זה בזמנים. תנור. אפשר לנקות תנור, אפשר לנקות אותו היטב, כולל החיבורים, כולל הגומיות. אגב, מקרר, אפשר לנקות, חייבים. מה יש גומיה? מגומיה יש חמץ. צריך להוריד את הגומיה ולנקות. או, לנקות גומיה זה סיפור. או, להוריד את הגומיה, לנקות, לקנות גומיה חדשה. כמה זה כבר עולה? גומיה. הנה, מי שצריך. יש לי פה גומיה בשביל המקרר שלו. וזהו. מה זה? תגידו, אבל זה קטן. לא משנה. העיקרון קובע, המהות, לא הכמות. הכמות זה מושג חול, איכות. חלות, יש לזה חלות של גומיה. צריך לנקות את היטב את הגומיה. וגם את המדפים, צריך לנקות טוב. ותנור שיש לו פירולטי? זה לא מספיק. זה לא מספיק כי יש אומרים, כבולו קלפולטו. אם הוא בולע 600, הוא בולע 600. אבל זה לא ככה. זה כולה. צריך ליבון חמור. וזה מסובך. אבל, תיאורטית אפשר להכשיר תמור. צריך לנקות היטב. צריך ללבן את התבניות. ואם הוא שם אוכל על הרשתות ישירות, צריך גם ללבן את הרשתות. ולפעמים יש חמץ שנוגע ממש בצדדים. צריך גם ללבן עם ברנר. זה טרטור עצום. קנה ב-200 שקל טוסטר אופן וזה מספיק. או אל תופה שום דבר. כמה זה עולה טוסטר אופן? 200 שקל. אני לא עונה על שאלות פחות מ-300 שקל. טוב. פלטת שבת, נייר כסף. אפשר לנקות היטב ולהדליק בחום המרבי, אבל הכי טוב נייר כסף. אבל, כמו שאמרנו, לא עבה מדי, אבל בשביל זה מאוד נוח, אבל זה גורם שריפות. כי אם יש נייר כסף, החום אין לו לאן לברוח, ואז זה גורם שריפה ובתים נשרפו. כמובן לא נייר כסף דק מדי,
חטא הוא נקרא. נהיה כסף. דרך האמצע. הכי דק שאפשר שלא יקרה. למה על השיש צריך גם... מה? למה על השיש לא מספיק... לא צריך עבד? למה לא מספיק? למה על השיש לא עושים עבד? על הנייה, כי זה לא נוח. אתה יכול לשים עבה. זה לא ניתן לעיבוד ולכיפול וכולו. אתה יכול לשים עבה. זה עניין של נוחיות. אבל שם זה סכנה. טוב. פסח כשר ושמח.